חיים הטובים, La vida es buena, הוא שיר מסגנון הסלסה, מבוצע על ידי שני זמרי ענק, לסמר בואנו ויסאק דלגדו, פורסם בשנת 2015. הנושא מעניין, בחור שאין לו מזל רב, לפתע פתאום זה קרה, והוא לא ידע מה לעשות, כיוון שאף פעם הוא לא היה בסיטואציה כזאת. לכן אומרים שצריך לדעת להפסיד, אך גם לנצח. כי לפעמים החיים מעניקים לך הזדמנויות, והאחד לא רואה אותם. לפני שאקריא את השיר, אשמח אם תצטרפו לדף פייסבוק, לרוקס יוטיוב או לבלוג. והנה השיר. קדימה, תתחיל. יש לו כבר 37 לחובתו, והוא לא זכה בשום אימור. הוא מעולם לא היה אלוף, הוא כשל להיות ספורטאי. הוא מקשה עצמו בבנייה. הוא עובד בבניינים יפים בסביבת שתי שכונות יוקרה, מה שהוא תמיד חלם, והוא אף פעם לא קשה לחיים. יש סיפורים מבדרים. ובסוף השבוע הדבר מסתיים, וקדימה לשכוח את המחובים. לאט לאט מאחורי הבר. מדוע אני שותה? האם זהו אלבון? אני הרווחתי זאת, עזעתי בשביל זה. אני משלם את החשבון. אך אני שמח בהרשאה זו. שב לידי ושתה משקה, כי החיים טובים. החיים טובים. היה קונה כל יום טופס לוטו, והיה הולך לעבודה על האופנוע שלו. מה שמעולם לא עלה בדעתו, ויום אחד הוא ניחש נכון, הוא זכה בפרס המרבי. מה אעשה עם כל כך הרבה כסף? הוא אמר לחברו הטוב ביותר. הבחור רימה אותו, הוא גנב לו את הכל, הכסף הלך מהכן שבא, ומהחלון, ומהחלון של הבית שלו, של הבית שלו, הוא קפץ כדי לברוח מהאיום, ובחוסר כל הוא חזר לדרכיו, ולשכוח את המחובים, לאט לאט מאחורי הבר. החיים טובים, מעולים. החיים טובים. העובד הטוב אשר יוצא ממקום עבודתו והולך לביתו, ועם הכסף שהרוויח לא מספיק לו לשום דבר. תשמע, תראה, שני הפכים גמורים, ותמשוך קדימה כדי לראות מה נותר. וכאן אני אוכל את הלחם שלי, כאן אני שותה את המים שלי, את המשקה שלי ואת האבנה שלי. הזורע, אוסף את שזרה, אסוף את זה, חייך, נשום, כי המסיבה לא נגמרת. ממבו, איזה מגניב. עד דסמר, תאמר לי עיסק, איך מתייחסים אליך החיים? החיים הם אוסף של דברים יפים, ההפתעות שהחיים נותנים. אם אבי, האל, נתן לך, לכן אף אחד לא גזל את זה ממך. תוכן קפה עם הרבה עבודה, וככה זה. תחזור על הפזמון, כי אני מגיע שוב שמח. קדימה, איזה מגניב, כחיים טובים.